אנחנו משפחת פלדמן, אני יאיר, זאת מעיין, וזו עומר. אני במקור מהשומרון, מהיישוב פדואל, ומעיין מגבעת זאב, עוטף ירושלים. חיפשנו מקום בצפון. הדבר הראשון שחיפשנו זה קהילה מעורבת, מקום קהילתי, שהוא לא קיבוץ, אלא יישוב. משהו חדש אולי, מתחדש. ובגלל שזה יישוב חדש, זה באמת התאים לנו, כמו כפפה ליד, נראה לי. בעמק המעיינות יש אווירה אחרת, יש קצב, לעמק יש קצב משלו. רגוע, אתה נכנס לעמק, המרחבים עושים לך טוב, עושים לך שקט. גם החינוך, מבחינתי, עכשיו שאני גם מתעסקת בזה, אני רואה כמה משקיעים פה בחינוך ובתרבות, וזה מאוד מאוד חשוב לנו. ולאט לאט, כשהתחלנו באמת להתעניין יותר, גיליתי שיש פה מלא מלא צעירים שחוזרים. גם אנשים שהם, גם צעירים שהם מפה במקור, שחוזרים שזה יפה, וגם הרבה אנשים שהם לאו דווקא מהאזור בכלל. וזה מעיד על זה שכן, שהאזור נמצא לגמרי בתנופה. עמק המעיינות זה הבית שלי. ושלכם.